שלום. אהלן. מה העניינים? בסדר גמור. איך הולך? בסדר, הנה, אתה רואה. עברנו תאונה. כן. מתי אתמול? אתמול בבוקר, נסעתי מרחובות לכרמיאל. כן. ובצומת החיוד, עפתי מהאופנוע. אוקיי. עפתי מהאופנוע ו... החליפה הזו, הייתי מוגדר פצוע קשה מאוד. כשהם ראו אותך, נכון? כי הם לא ידעו שהיה אתה מנחה. הייתי חצה מתנפחת, תראה את הקסדה, את המגינים. אוקיי. החליפה הזו, המגין הזה הוציא אותי בחיים. אני בלי שום... כן, פה יש לך את זה פה. אבל אני אשלם לגמרי. עפתי על המעקה ומהמעקה לוואדי. כן? אתה יודע באיזה מהירות פחות או יותר? אני חושב שהייתי בסביבות בין 80 ל-100. אוקיי, והוא נכנס בך בצד שמאל? הוא נכנס בשמאל והעיף אותי ימינה, בתוך המעקה ולוואדי. ואחרי זה לוואדי, כאילו מה שאמרת לי זה שאיבדת הכרה, נכון? אני, נכנסו בי, עפתי באוויר, אני זוכר שמי התנפח, ואיבדתי הכרה לחצי שעה עד שהגעתי לבית חולים, רק התעוררתי בחדר טראומה בבית חולים. אוקיי, ושם מה קרה? כאילו, ממש כאילו כשהתעורכת, מה אמרו לך? אמרו לי שאני פצוע אנוש מאופנוע, לא ראו שאני אמות, אחר כך שהפשיטו אותי, ראו שאני לא, שאלו אותי איך אני בלי פגיעות, בלי כלום. אמרתי, זה מעיל שמעיל מנופח, ואז הם כבר הפסיקו להתעניין בי, תעניינו במעיל. כן? בסדר גמור. ואתה, מתי אתה אמור לצאת מבית חולים? יש לי פה עוד איזה יומיים שאני בבדיקות שהכל בסדר, אבל אני רוצה לראות. אוקיי, ומה קורה עם האופנוע באמת? אופנוע בחניון של המשטרה, רק צריכים לשחרר אותו. כן. ויש לו פגיעה פה, פגיעה שם, לא משהו רציני. אבל הגוף שלם, זה מה שחשוב. תגיד לי, יש לי שאלה כי אתה אחרי תאונה, ו... זה פעם ראשונה שאני גם שואל את השאלה הזאת. אחרי תאונה, כאילו, אני יודע שהמוסר הוא לא זול, אוקיי? ואנשים חושבים כמה פעמים לפני שהם קונים אותו. אבל אתה אחרי תאונה, כאילו, שעברת עם המיל הזה, מה היית ממליץ לאנשים? תשמע, אני לפני שקניתי אמרתי שאם אני אהיה בתאונה, אחרי תאונה פצוע, אני אהיה מוכן לשלם כל סכום בשביל להיות בריא ולחזור הביתה. על הסכום ששילמתי, קניתי שני מעילים, על הסכום שקניתי למעילים, הוא מתגמל לזה שאני יושב לידך פה והכל בסדר, אחרי תאונה שהייתי מוגדר פצוע אנוש. שמע, אין לי יותר הרבה מה להוסיף, זה מאוד מרגש גם לראות. יש לך מה להוסיף, תכין מעיל חדש. ולא, באמת, אז בעוד יום יומיים אתה חוזר הביתה שלם? אוקיי, אז אנחנו נבדוק את המעיל כמובן, אוקיי, ונבדוק את המעילים. תראו שהכל בסדר. כן. ואני מאוד מקווה שזה רק קרה פעם אחת ולא יקרה שוב. אני גם מקווה, ואם כן, אני מוגן טוב. תודה רבה. תודה לכם.